אנחנו נמצאים בספר שערי עבודה לרבנו יונה, שכאן למעשה נדבר במעלת התפילה. ונחזור עוד פעם, עוד פעם על עלות י' המתפלל בדמע. תפילתו נשמעת. שערי דמעה לא ננעלו. והדמעה היא כנגד ניסוך המים שהיו מנסחים על גבי המזבח, כדאמר בבראשית רבה. רבי בון אומר, כל אותם שנים שהיה יעקב בבית אל, לא נמנע מלנסך. מה הוא ניסך? דוד המלך אומר, הנסך דמעי לך. דמעות שלי כמו ניסוך המים על המזבח. אומר המדרש, אמר רבי יוחנן, מי שיודע לחשוב כמה ניסוכים ניסך יעקב בבינו עולם ושלום, יודע לחשוב מטבריה. תגידו לי, מישהו יכול להגיד לי כאן כמה טיפות מים יש במים של טבריה? במים של הכינרת? אז מי שיוכל לחשב את הדמעות של יעקב, הוא יוכל לחשב גם את מי טבריה. כלומר, כשם שאין חשבון למי טבריה, כך אין לניסוך ההוא חשבון. ואלו הן הדמעות שהיה בוכה בשעה שהיה מתפלל בבית אל. כך קראנו השבת. היפגם במקום ההוא והיה לשם כיווה השמש, ויקח מאבני המקום ועשה מרשותם ושכב במקום ההוא, והיה חלום, והנה, וכו'. כמה הוא התפלל שם, הרי שם הראו לו את כל עם ישראל בכל הדורות, בכל הגלויות. אז כמה דמעות הוא הוריד שם. ואין מי שיודע מספר הדמעות חוץ מהקדוש ברוך הוא, שהיה סופרן שנאמר, נודי ספרת אתה. ואמרו חז"ל, מלמד שקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזיו, וגם הוא יודע לספור מטבריה. זאת אומרת, הנסך דמעי לך. דמעות יש להם כוח גדול. כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. שערי דמעה לא ננעלו. כשאדם מתפלל ובוכה, אין לזה לא קצה ולא גבול. ואין לדמות אפילו במקרה תפילה עם דמעות לתפילה בלי דמעות. זה עולם אחר לגמרי. למה לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. נודי ספרת, שם דוד המלך אומר בתהילים, שימת דמעתי בנודיך, לא בספרתך. מה זה בספרתך? אתה סופר את הדמעות. יש לקדוש ברוך הוא אוצר שנקרא אוצר הדמעות, שם הוא שומר אותן. עם אותן הדמעות הוא מרחם על אותו אדם, לא רק בפעם הזאת, אלא גם בפעמים הבאות. וזה צריכים לדעת, שלתפילה יש כוח גדול. תראו. פרשת השבוע קראנו השבת, יעקב אבינו מגיע לבית של לבן. כמה צרות הוא עובר שם? אי אפשר הרי לספור את הצרות. 20 שנה בבית לבן הארמי, אתם יודעים מה זה? דקה זה יותר מדי. זה אדם רשע שאי אפשר לתאר את המציאות של האיש הזה. כמה שנתאר רע, זה אפילו עוד לא אפס קצהו של לבן הארמי. אין לנו מושג. דקה זה הרבה. הבן אדם הזה נמצא שם 20 שנה. 20 שנה הוא סופג וסובל את כל השטויות שלו, הרמאויות שלו, התככים שלו, השנאה שלו, וירא את פני לבן, והנה עינינו עמו כתמול שלשום. תסתכל עליך באיזה פנים של רוצח. אתם מבינים על מה מדובר? לא יעשה כן במקומנו. לא יעשה חן במקומנו לצאת צעירה לפני הבחירה. הוא שואל אותו, למה רימיתני? אומר לו, לא, יעשה כן במקומנו. אצלנו במקום לא זה כן, כן זה לא, הכל הפוך, הכל בסדר. אצלנו זה בסדר. פה זה עיר של שקרנים, הכל טוב. לחיות עם דבר כזה זה בלתי אפשרי. ויעקב אבינו נמצא שם. בואו נשאל את עצמנו, למה יעקב אבינו עובר את כל זה? בשביל שידוך. איך אברהם אבינו קיבל את השידוך שלו? איך יצחק קיבל את השידוך שלו? על מגש של כסף. בעד אליו. אליעזר הלך, הביא אותה, נגמר. למה יעקב אבינו צריך לעבור את כל זה בשביל לקבל אישה? 14 שנה לעבוד, יצחק לא עבד דקה. שום דבר, פשוט היא באה, והנה... היא ראתה את יצחק
ותאמר, מי האיש אל הזה? אומר, הוא ותקס בצעית ותתעלף. ותיפול מעל הגמל. איזה צניעות. אבל תראה, ברגע קיבל את ה... מה קרה? למה יעקב צריך לעבוד 14 שנה ועובדים עליו? בשביל מה? אלא באמת, אצל יצחק היה תפילה. אליעזר התפלל, היה תפילה. יעקב אבינו כשהלך לבית לבן, תראו מה הוא התפלל לקדוש ברוך הוא. אם יהיה אלוהים מדהי ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך ונתן לי מכם יכול ובגר דיבוש ושבתי בשבוע בית אבי, היה השם לי לאלוהים, האבן הזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בתלוי כל אשר תיתן לי עשר עשר אדולך. פלל, ריבונו של עולם, זיווג, אני הולך, תעזור לי שאני אצליח. הוא לא מתפלל. זאת אומרת שכשאתה עושה פעולה וחסר שם תפילה, זה ממש נורא והיום. תראו את רחל, אותו דבר. רחל ולאה. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. מה זה? ועיני לאה רכות, מה זה רכות? רש"י אומר רכות, נשרו לה הריסים מרוב שבכתה. אתם ראיתם פעם אישה בלי ריסים? בן אדם בלי ריסים, איך זה נראה? תראו לעצמכם כמה היא בכתה. למה בכתה? שלא תיפול בחלקו של עשיו הרשע. שתי בנים לרבקה, שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. זאת אומרת שהיא שייכת לעשיו. וירא השם כי שנואה לאה. זוכרים את הפסוק הזה? בטח מי שקורא את הפרשה זה אוי ואבוי. מי שלא קורא פירוש של חז"ל, מזה תבינו כמה משוגעים יש בעולם הזה. כתוב בתורה. קראת רש"י, קראת מה חז"ל מסבירים? וירא השם כי שנואה לאה, יעקב שנא את לאה. אוי ואבוי, אוי ואבוי. איך אפשר לדבר כאלה שטויות? אומר רש"י, וירא השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה, וירא השם כי שנואים מעשי עשיו בעיני לאה. הבנתם מה זה שנואה לאה? היא שונאת את המעשים של עשיו. ויפתח את רחמה. אז נתן לה שבטיה. רבותיי, רחל אימנו כמו יעקב, יעקב בטוח, אני הולך לבית לבן, אבא שלי אמר לי, לך לשם, יש לך זיווג, בא לקחת, הולך. רחל אימנו בטוחה, מה זאת אומרת, אני שייכת למי? ליעקב. אחותי שתדאג, יש לה בעיה עם לבן, אני לא. אז רחל לא התפללה. יפת תואר, מתקשטת, יפת מראה, ולאה, כל היום בוכה. תגידו לי, מי הייתה הראשונה עם יעקב? לאה. מי זכתה לי יותר בנים מיעקב? לאה, רחל יש לה שתיים, תראו כמה לאה. לאה יולדת אחד אחרי השני. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יולדת! מה הולך כאן? איך זה הולך? זאת מתפללה וזאת לא התפללה. לא חלילה שמישהו מאיתנו יכול לבוא ולומר חלילה, בר מינן, איזה חיסרון באבות אמהות. חס ושלום. אבל תראו אפילו אצל הגדולים הללו, רבותיי, כביכול, אם יכלת להגיד עוד איזה מילה לבורא, להשחיל איזה... תפילה, לא לחשוב שהדברים מובנים מעליהם, תתפלל! יש אנשים? וואו, על הילדה הזאת אני ממש לא דואג, איזה יפה היא ומוצלחת, אין מצב שהיא לא מתחתנת בגיל 17, בסוף יש אצלו בבית עד גיל 46. תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה אתה תולה את זה בדברים של מה בכך? תתפלל! איך ש... אתם יודעים, אצל הספרדים, יש הרבה לא יודעים, כשהילדה נולדת, מברכים את האבא. מה אומרים לו? בחק ירא אלוקים תינתן. מה זה? ברכים אותו מעכשיו שתזכה לזיווג, לירא אלוקים. בוא הנה, רק נולדה. מעכשיו פלל. פלל לילדה הזאת שתזכה לזיווג. אדם צריך להתפלל. הלאה, לילד הזה אני לא דואג, וואלה, זה סוס. יאללה, שישם יתמיד בריאותו. מה זה סוס? גם סוסים נופלים. יש לנו בעיה. הבן הזה עשיר, אני לא דואג לו. תפלל עליו, שהשם ישמור אותו מעין הרע, שימשיך להצליח. כמה אנשים שהיו למעלה וירדו למטה בר מינן. למה? על האח שלי, אני מבחינת כסף, אין לי בעיה. אין לך בעיה? תפלל על זה. מה, אתה תולה את זה בעצמך? זה הכל מידו של הקדוש ברוך הוא. צריך להתפלל אליו. נותן הודעה לשעבר וצועק על להבא. ככה הגמרא אומרת מסכת ברכות. אני מודה על מה שיש, אבל אני עדיין צועק על העתיד, ריבונו של עולם, תעזור לי הלאה. צדיקים שהיו שואלים אותם, מה שלומך? ברוך השם, השם יעזור הלאה. ברוך השם על מה שיש, והשם יעזור הלאה. זה לא נצא פה.
אדם צריך לדעת שכל הזמן השפתיים שלו צריכות, ואני תפילה, אומר דוד המלך. אני תפילה, הוא לא אומר אני מתפלל. אני בעצמי הפכתי להיות תפילה. כך אומר הבעל שם טוב הקדוש. מה זה ואני תפילה? אני עצמי נהייתי תפילה. התפילה ואני זה לא שני דברים נפרדים. אני בעצמי, אני כול כולי תפילה. לא סתם אנשים גדולים היו מצליחים, היו מתפעלים הרבה. וזה רבותיי, אחד העבודות הגדולות, ושאמרנו, לעובדו בכל לבבכם איזו היא עבודה, שבלב זו היא תפילה. למה קוראים לזה עבודה? כמו שהסברנו, כי עבודת התפילה היא עבודה קשה מאוד. שאדם באמת מתפעל, בא לו מחשבות, בא לו זה, ופעמים גם, מה צריך להתפעל על זה? זה פשוט, שום דבר לא פשוט. לפעמים דברים שנראים לך הכי פשוטים, פתאום נהיו הכי מסובכים בעולם, דברים שאומרים לך הכי מסובכים, התפללת, שאתה בא שם עולה, תראה אני יותר פשוט מזה. כי התפללת. רחל אמנו, לאה מתפללת, תסתכל מה היא זוכה. רחל אמנו מעידך, כן, ודאי, הוויתור שלה וכל העניין של הוויתור, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מכל אדם בעולם יש מה ללמוד, מכל מלמדה השכלתי, להסתכל, יש לנו מתנה. אתם יודעים, מי שנוסע באוטו, בלילה, יש מקומות שאין שם תאורה, חושך ענן וערפל. זה משגע את המוח, זה קשה לנסוע בלילה במקומות האלה, אתה לא יודע, פתאום פיתול, פתאום זה. תנסוע בזהירות, תנסוע לאט לאט, אתה לא, החיים שלך זה דבר יקר, גם של אחרים, תיזהר. זה קשה לנסוע. אתם יודעים מתי זה נהיה קל? יש לפניך אוטו. צבח שעולה, שעה חרב, הוא שיסתבך, אני איתו. צהילך בעקבי הצון, כשיש לי מדריך מקדימה, קל לי. כי אני עוקב אחריו. אני לא יודע את הדרך. אין לי ווייז. האש לי סע אחריי. אני לא יודע, כל הדרך אני מאחוריו. אני יודע, הוא יודע את הדרך. הוא גר שם, הוא מכיר את האזור. הכל טוב. אם אנחנו רבותיי היינו יודעים לנצל את ההיסטוריה, יש לפנינו רבותיי הרבה שעברו כאן בעולם הזה, הם היו לפנינו. אני מסתכל על זה ואני לומד ממנו X. אני מסתכל על זה, אני לומד ממנו Y. אני מסתכל על זה, אני לומד ממנו Z. בואי נה, התמונה נהיית שלמה. החכם לומד מכל אדם והטיפש לא לומד כלום. לא רוצה ללמוד. לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות לבו. מי שרוצה להצליח, חייב להתפלל ולהתפלל ולהתפלל. על זאת התפלל חסיד, כל חסיד אליך לעת מצו, הגמרא אומרת לעת מצו זו אישה שנאמר מצא אישה מצא טוב. אדם צריך להתפלל שתהיה לו אישה טובה. שלא ייפול אצל איזה מרשעת. תברר לו את החיים שלו. לא, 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 לא לסמוך על סמוך. אין. אל תדאג, אני בחור טוב, אני בחור יפי, יחטפו אותי. כן, תזהה שלא יחטפו אותך, אבל אינתיפאדה גם. יחטפו אותי. מה זה השטויות האלה? למה אתה תולה את זה בזה? שטויות. תתפלל שלא תיפול עם אישה לא טובה, עם משפחה לא טובה, עם אנשים לא טובים, עם אנשים עם הרגלים רעים, עם אנשים עם מידות מושחתות. מי צריך את המעברים האלה? תגידו לי, אנשים שכנים, אתם יודעים, אני מכיר אנשים התחתנו, היו שמחים הכי בעולם, התחתן, במקום שהגמרא אומרת, השרוי בלא אישה, השרוי בלא חומה, השרוי בלא תורה, השרוי בלא... זה מאז שהתחתן, עפה לו החומה. אתה רואה אותו, אין חיוך על הפנים שלו, קוד לו ככה, משכנה, הוציא לו אותו מהעין שלו. אדם צריך להתפלל. אז זאת התפלל כל חסיד, אליך לעת מצו, לעת מצו זו אישה. לעת מצו, זה אומרת גם מוות אפילו, על המוות אדם צריך להתפלל. מה? ולמוות תוצאות, גם כן. יש כל כך הרבה הגמרא מונה כמניין תוצאות. תוצאות. כמה זה תוצאות בגימטריה? תף תף, יש לנו ביחד, תף בהתחלה, תף בסוף זה 400, נכון זה 800. צדיק זה עוד 90, נכון? 890. א' ו' זה עוד 7, כמה הגענו? 897. 897, תראו כמה מיני מיתות יש בעולם. אומרת הגמרא, הקלה שבכולם זה קיבניתא מחלבה, והחמורה שבכולם בר מינן זה אסכרה. ואדם צריך להתפלל לשם שימות, לא ימות מיתה חטופה ולא ימות מיתה מנובלת, אפילו על זה צריך להתפלל. זאת אומרת, אין דבר בעולם שלא צריך להתפלל עליו. אין דבר בעולם שאתה יכול להגיד לי, תשמע, זה לא צריך להתפלל. לא משנה מה ומי ואיך ולמה וכמה. כל דבר. תראו בגמרא, אין דבר שאתה לא מתפלל עליו.
נכנס לבית המרחץ, השם יצילני מן האור הזה. יצא בבית המרחץ, ברוך שיצילני מן האור הזה. נכנס לקרח, יהיה רצון שיכנס לקרח בשלום. יצא מן הקרח, כל, אין משהו שתראה בגמרא ש... כאילו לא מתפללים. כל דבר מקדין תפילה. יוצא לדרך, תפילת הדרך, יהיה רצון לפניך. תוליכני לשלום, תצעידי להם שלום, תדרכנו לשלום, תגידו חצוי, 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 חיים טובים שלום. יצאנו בכף כל אויב ועורב בדרך, קודם לליסטים, קודם לפורענויות. מה זה? הלאה, אתה יוצא לדרך, תפלא. מה אתה יודע מה יכול להיות בדרך? כמה הפתעות יכולות לקרות? הכל פתוח. אז לכן, צריך להקדים תפילה. אז אין משהו שלא צריך להתפלל עליו. צדיקים, אנחנו הולכים לקנות אתרוג לסוכות, מתפלל שימצא אתרוג טוב. אתרוג טוב, כתוב בט"ו בשבט, צריך להתפלל כבר על אתרוג. בזמן שעולה השרף באילנות, תתפלל שיהיה לו אתרוג טוב. וואו, ט"ו בשבט, תתפלל עכשיו על אתרוג. הולך לקנות לולב, מתפלל על לולב, הדסים, ערבות. אחרי זה מתפלל שאוכל לנענע כמו שצריך, ולעשות את הכוונות הנכונות, ובאמת שיתקבל הגנינויים שלו ברצון, וישתבח שמו לעד. אין משהו בעולם, רבותיי, שלא צריך להתפלל עליו. כל דבר צריך להקדים תפילה. כל דבר. לא משנה מה זה. הולך לרופא, ריבונו של העולם, תן בליבו, בדעתו של הרופא, שלא יעשיתי טעויות. כמה אנשים הלכו לרופאים? היה בן אדם אחד, עשו לו ניתוח. גמרו את הניתוח, ברוך השם, הכל בסדר. אבל הוא מתכופף, עושה, איי, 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 כל הזמן כואב לו. הלך לרופא, אמר לו, הכל בסדר, זה החלמה. אמר לו, לשם שבו והחלמה, מה ההחלמה? מה נהיה פה? כואב. שהגיע אותם, עשו לו אולטרסאונד, בדיקה, מה ראו? כשהרופא עשה ניתוח, שכח את המספריים בתוך הבטן שלו ותפר בפנים. הרופאים, יש כאלה, אצלם זה כמו בית מטבחיים, הוא שם את המספריים בתוך הבטן שלו, מוציא, כאילו זה, תגיד, אתה נורמלי, זה בן אדם? זה כבר חותכים, פותחים, זה... מה זה? צריך להתפלל. צריך להתפלל שלא יהיה ניתוח. ואם חס ושלום שיהיה, אז שיעבור בשלום, שיעשו את הכל כמו שצריך. כל דבר צריך תפילה. אין משהו, רבותיי, תדעו לכם, אדם בר מינן יכול למות או להיות נכה בר מינן מנפילה הכי קטנה שאתם תארים לעצמכם. ולפעמים אדם יכול ליפול מחמש קומות ולא קרה לו כלום. אתה לא מבין איך זה יכול להיות. מה ההיגיון, ריבונו של עולם? אתה יכול לראות אחד בריא כמו שור, פתאום בום, נפל מת. אתה יכול לראות אחד כמו אריק שרון, 10 שנים, לא יודע כמה שנים, צמח וחי, לא מת. מה? יש בזה כללים? מישהו יכול לתת לי כללים ברורים, להגיד לי, תשמע, זה חי, אף אחד לא יודע כלום. זה הכל השתבח שמו לעד, הוא מחליט את העולם. וכשאתה מתפלל, אתה מורה רחמים עליך, על זה שאתה מתפלל עליו. תפילה! והמתפלל על חברו, נענה תחינה. המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, נענה תחינה. אדם חולה, פעל מישהו אחר שיהיה בריא, נענה תחינה. אדם לא נשוי, פעל אחר שתתחתן, נענה תחילה. אדם אין לו פרנסה, התפלל חבר שלו שיענה, נענה תחילה. אני אמרתי להם כמה פעמים, שאלו פעם את המהר"ל מפראג, מישהו שאל אותו, תגיד לי הרב, אומרים שהמתפלל חברו נענה תחילה. נו, מותר לעשות את זה גם בעוונתה? מה זה עוונתה? אומר, אני לא דואג לו באמת, אני דואג לי. אני אתפלל עליו בשביל שאני אענה תחילה, זה יעזור או לא? שמעתם? איזו שאלה יפה? הוא לא מעניין אותי, אבל אני רוצה להתפלל עליו, למה? כדי שאני אענה תחילה. אני רוצה להיות ראשון. מה אתה אומר? אמר להם ודאי שזה עובד. אמרו למה? אמר תראה, כשאתה מתפלל, אתה הופך להיות הצינור של השפע, שדרכו יורד השפע. אמר, תגיד לי, כשאתה משקה את הגינה, והמים עוברים דרך הצינור, מי מתרטב ראשון? הגינה או הצינור? הצינור. אז אתה הצינור, אז מי מתרטב ראשון? אתה. אז אתה הראשון שמקבל את השפע לפני שהוא קיבל אותו, כי הוא עובר דרכך. אז לפני חברון, עלה תחילה, זה לא סגולה, זו מציאות. זאת אומרת, רבותיי, שתפילה זה שפע. תפילה זה שפע. אין כוח בעולם כמו תפילה, ולא סתם חז"ל אמרו, קירום זולות לבני אדם. מה היא דכתיב קירום זולות לבני אדם? דברים עומדים ברומו של עולם. רומו של עולם. ובני אדם מזלזלים בהם. מה באמת? למה אנשים לא משתמשים בנשק הסודי הזה? מזלזלים בו.
תפילה, נראה לך מישהו שומע אותי? ביי. בטח ששומעים אותך. לא רק ששומעים אותך, הקדוש ברוך הוא שמח על כל תפילה. רק מה הבעיה של בני האדם? אנחנו, עליי אני מדבר, עלינו, אנחנו בני האדם, מה הבעיה? אנחנו רוצים הכל כאן ועכשיו. מה, התפללתי, אז מה? אז למה זה לא קרה כבר? מה אתה יודע? מה אתה מבין? פלל. פלל, לפעמים הצ'ק הוא מוגזומן, לפעמים הוא דחוי, והכל השתבח שמה ותעלה, את הכל לטובה מאיתו התברך, הוא יודע למה הוא עושה את מה שהוא עושה. אתה לא מבין שום דבר מהחיים שלך. לפעמים אתה מהר, וזה לא לטובתך המהירות הזו. יש פעמים אדם מתפלל, בונו של עולם, אני רוצה את האישה הזאת. תן לי אותה. אל תתפלל ככה. רם ספרת שהיה אחד תתפלל ככה, אמר בה, אל תתפלל ככה, אולי זה לא שלך. אולי היא צרה בשבילי, תעשה לך צרות צרורות, מה אתה מתפלל בשבילה? היה אחד בגמרא, גמרא מספרת, תלמיד חכם אחד, בא לבית המדרש, רואה אותו, הרב רואה אותו עצוב. אמר, למה אתה עצוב? עזוב, כבוד הרב, עזוב. מה עזוב, מה יש לך? עזוב, עזוב. מה לא, עזוב, עזוב, תעזוב עמו, מה יש לך? עזוב, יש לי שם חוערת, מה זה? אין, לא גוף ולא דמות הגוף. יודע איך היא נראית? ירחם השם, כמו הצרות שלי. אמר לו, טוב. איך קוראים לה? אמר לו חנה. אמר לו חנה? תראו מה זה כוח. תתייפה חנה. שתי מילים אמר. היו תנאים. הלך הביתה. מה זה? זה עד? בטוחה שזה עד? ואני? מאותו יום הוציא לו את המעיים. הלך לעשות פנים, עשתה זה, עושה כל מיני גרוצח, בגד כזה, בכל היום אוכלת עכשיו, אין לו כסף. אחרי חודש רואה אותו עוד פעם, הפרצוף שלו למטה, אומר לו, מה עכשיו? איזה צרה צורה, איזה מכה זה. לא, מה עכשיו? אמר לו, הרב, אני לא יכול לעמוד בזה. אמר לו, תחזור, חנה לשחרר אותה. וחזרה להיות כמו שהייתה. אחרת ראה אותו מבסוט. הבנתם? הוא מההתחלה היה מבסוט, רק הוא לא ידע שהוא מבסוט. עכשיו הוא רק מבין כמה טוב היה לו. אדם לא מבין מה טוב לו, הוא חושב, אני, הלו, זה הכי אידיאלי בשבילך, אל תחשוב. היה אחד, היה לו אוטו קטן, אני רוצה אוטו גדול. אוטו קטן, צרות קטנות, גדולות, אוטו גדול, צרות גדולות. פתאום הוא רואה, ביטוח הרבה, טסט ענק, כל תיקון בצבע, דלק, השתבח שמו לעד. זה האוטו הזה, בן פורת יוסף, כל הזמן היה גם מושך ימינה לכיוון תחנת הדלק. שותה, ואפילו לא מברכה אחרונה. עולה, לא רביעית. הוא לא שותה רביעית וגם לא לוג. הוא שותה, בדע. מה עכשיו? אללה, איזה כיף היה עם האוטו הקטן. איך אמר הבעל שם טוב הקדוש? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? כך הוא שאל. אתם יודעים מה ענק? את מה שיש לו הוא לא רוצה. הרי מה שהוא ייתן לך אתה לא תרצה, אז מה זה משנה? הוא אומר, הוא נותן לך את מה שאתה רוצה, אבל את מה שיש לך אתה לא רוצה, אז סתם יודע, אתה נותן לך ואתה לא רוצה, ואתה לא רוצה, ואתה לא רוצה, אז אף פעם לא אפשר לגמור את המנגינה הזאת. תרצה את מה שקיבלת, תדע לך מה שנדון לך זה הכי טוב, לא יכול להיות יותר טוב מזה, אבל צריך תמיד להתפלל. אבל אל תתפלל על משהו מסוים, תן לי את הדבר הזה, מי אמר לך שזה טוב בשבילך? מה? תברך אותי שאני יוציא רישיון של קנה אוטו. אז אמרתי פעם למישהו, יהי רצון, שאם זה טוב לך, תצליח, ואם לא, הלוואי שלא תצליח. וואה, אתה מקלל אותי, אמרתי, טיפש, אני אברך אותך. אולי רישיון בשבילך זה ייכנס מחר בעמוד ומודעות שאתה באמת שמים אותך בסגולה. לא טוב בשבילך אולי רישיון, מה אתה יודע מה החיים שלך? מה אדם מבין מה החיים שלו? תן לי את זה, תן לי את זה, מי אמר לך שזה טוב? השם אם זה טוב, תן, אם לא, לא. פעם מישהו אמר לי, הרב, תפלל עליי שאני אתחתן איתה. אמרתי לו, אינשאללה, אם זה טוב, תחתן איתה, ואם לא, שתעוף ממך כמה שיותר מהר. למה אתה אומר לי ככה? זה טיפש. מה, אתה רוצה לסבול? מה אתה יודע מה החיים שלך, מה טוב ומה לא טוב? אנחנו מדומיינים. וואי, מה נהיה איתה, וואי, ואנחנו נחיה בעושר ועושר, עד עצם. עד העצם תכנס לך בתוך הגרון ייכנס. איזה עצם במוח שלך. ככה עובד העולם. רבותיי, אנחנו מדומיינים, יש הבדל בין דמיון לבין מציאות. והקדוש ברוך הוא זה עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא רואה את המציאות שלמה, הוא רואה אותה שלמה. הרמב"ן הקדוש, רבותיי, רבנו משה בר נחמן,
היה מקובל עצום, אי אפשר לדמיין, מראשונים, ראשונים, ענק שבענקים, ראשונים כמלאכים. היה לו תלמיד אחד שהיה חולה, וכבר היה, הוא הולך עוד מעט לבית העולמו. הרמב"ן רצה לדבר איתו, לא רצה להגיד לו שהוא כבר לפני הסוף, הוא רצה להבחיר אותו, אז לאט לאט הסביר לו ששמע, יש העולם הזה, יש העולם הבא, שמע עבר, בסוף כולם עוברים, לאט לאט הרגיע אותו, אמר לו שיעשה וידוי וכו'. אמר לו, תשמע, אני כתבתי פה פתק, כמה שאלות, שאלות לבית דין העליון. שם לך את זה ביד, יקברו אותך עם זה, אתה תחזור, תענה לי תשובות. ככה היה. זה נפטר, אחרי שבעה, בא בחלום אצל הרמב"ן. אמר לו, כבוד הרב, באמת עם הפתק הזה, הנה אותי עד למעלה. אמרו לי, רמב"ן הביא לך, הנה אותי עד למעלה. באתי עם השאלות, אמר לו, לא. הרב, לא יודע מה להגיד לך. אמר לו, מה? אמר לו, אין שאלות בכלל. כשהגעתי לפה ראיתי שאין שאלות, הכל כל כך אמיתי, כל כך טוב, הכל בסדר. אמר לו, את זה רציתי לשמוע. כולם חושבים שיש שאלות, שאלות זה פה. אבל ברגע שרואים את המציאות, כמה הקדוש ברוך הוא, העולם כל כך מדויק, עד להפליא. הכל טוב. אפילו ליברמן זה טוב. שמעתם? גם המטרוף הזה זה טוב. גם המן היה טוב. חז"ל אומרים, רבותיי, המן, אתם יודעים כמה אנשים היום חוזרים בתשובה בזכות ליברמן? חוזרים בתשובה. תשובה זה לא יכול להיות. הגמרא אומרת, אם עם ישראל לא חוזר בתשובה, מעמיד עליהם מלך קשה כהמן, ומחזיר אותם בתשובה. המן, הוא היה יושב ראש של סמינר גדול, הוא יחזיר מלא בתשובה. ותמיד כל כלל ישראל הוא יחזיר בתשובה מהבול הזה. גדולה שרת טבעת של אחשוורוש שנתן ביד המן, בנמדת האגגי, מח שמו ויעבד זכרו, העמלקי הזה, יותר מממחת נביאים וחת נביאות שעמדו להם לישראל. כל הנביאים שהוכיחו וצעקו, אף אחד לא שמע. שרת טבעת, אתם יודעים מה זה, איזה מדרגה הם הגיעו? הם הגיעו למדרגה שעם ישראל קיימו וקיבלו, קיימו מה שקיבלו, הגיעו למדרגה שבמתן תורה קיבלו את התורה באונס ופה ברצון. מתוקף הנס. אתם מבינים מה מדובר? גוי, ערל, עמלקי, מה שעמלק עשה לעם ישראל, זה היה תיקון. מה שעמלק עשה לעם ישראל בדרך בצאתכם ממצרים אשר קרחה בדרך, כאן בא המן וחיזק את עם ישראל, שזה היה מעמלק. קדוש ברוך הוא הכל, חיל בלה ויקיינו, יורישנו אל, יוציא מפיו את בלעו. והנה, בבקשה. איך זה יכול להיות? אתה בא השם הולד, היפלא מהשם כל דבר, יש דבר כזה שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות. הרשע הזה במו ידיו, הוא יעשה. וחז"ל שאלו, מגיד מדובנה שואל, אומר כתוב, בני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. בני בניו של המן, צריכים, בני בניו של המן בבני ברק, בזכות מה הוא זכה שיש לו תלמידי חכמים לחמור הזה. אומר הרב, תשמע, משל למה הדבר דומה? היה מלך אחד. לא היה לו בנים שנים, אין לו ילדים. והמלך כבר הולך ומזדקן. היה אחד השרים, השר הגדול ביותר מכולם, שמח שלמלך אין בן, למה כשהוא ימות, אין לו בן, הוא יהיה מלך במקומו. אין מישהו אחר. טוב, ויהי היום, נולד למלך בן. כולם שמחים, והשר הזה, הלך לו החיים. זהו. תקוותו נגוזה, גמרנו. יש בן, יש יורץ העצר, אתה חביבי לעזאזל, אמרנו, טוב? זה חיפש הזדמנות להרוג את הבן של המלך כדי שיקבל חזרה את הכוח הזה. אבל כל הזמן היו עליו שומרים, והילד הזה הלך וגדל, עד כי גדל מאוד, נהיה כבר בגיל 17-18 שנה. ויום אחד, השר היה עוקב וקלט שאין אף אחד בחדר, הלך, טיפס דרך החלונות ועלה מהמעקה, נכנס בפנים. מה זהו, עכשיו הוא הורג אותו עם הידיים שלו. היה חזק. הבן המלך, בדיוק לפני שהוא נכנס, אכל משהו ונחנק. עכשיו אין אף אחד בחדר. נהיה כחול כבר. זה בא, קפץ מהחלון, דפק לו בוקס בתוך הגב. איך שנתן לו בוקס, אף העצם שנתקע לו בגרון, התחיל לנשום. אמר לו, תודה רבה. אמר לו, איזה תודה, אני שוחט אותך. הצילו, צעק, באו, הצילו אותו. מה שמו זה? השר הזה ככה עשה, לקחו אותו למלך עם הזיקים. אדוני המלך. זה בא להרוג אותו, מה? אתה? אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב, יימח שמך? אתה באת להרוג את הראש עד שנולד הילד הזה? אבא לא, אומר לו הבן של המלך, כן אבא, אתה צודק, אבל אתה יודע שבזכותו אני חי. זכותו אתה חי, הוא רצה להרוג אותך. לא, כן, אתה יודע, נתקע עצם,
ולא היה מי, ואם הוא לא היה בא, זהו, זה כבר, זה היה נשימות האחרונות, כבר התחיל לחחר, זה דפק לו בוקס, יצא העצל. מלך יאללה, מה אני עושה פה? לתת לו עונש, לתת לו שכר, שבור לו את העצמות, אחרי זה להחזיר אותם. מה עושים? נדביק אותו חזרה, נעשה לגו, מה? אולי נחזיר אותו. מה עושים? ישב המלך ושאל את השרים. מה עושים? אמרו לו, אדוני המלך, מצד אחד מגיע לעונש, מצד אחד שכר. מה שמעתי, זה אני יודע גם לבד, לא צריך אתכם. מה עושים? אנחנו נגיד לך מה עושים. אותו תהרוג, ואת הבנים שלו תן להם שכר של אבא שלהם. אומר אותו דבר גם לאמן הרשע. אמן מצד אחד בא עשה לעם ישראל צרות, אבל מצד שני בזכותו כולם חזרו בתשובה. מה עושים? אומר רבי יעקב קרנץ, מה אמר שלכו? זה אותו ואת בניו האלה הרשעים יתלו על העץ, ובני בניו של אמן ילמיד את תורה בבני ברק, וככה היה. אז זה כל אחד צריך לדעת, יש בעולם סדר. זה שאנחנו לא רואים את הסדר חמר חפץ חיים. יש אנשים באים לעולם הזה ורוצים להבין את כל העולם ברגע. אומר, אתה יודע למה אתה דומה? אחד בא לבית הכנסת בשבת, אנשים שואלים שאלות, למה זה מת? למה זה חי? למה זה רשע יש לו כסף וזה צדיק אין לו כסף? למה זה תינוק ועוד לא חטא וכבר בר מינן סובל או שנפטר? מלא שאלות, מלא שאלות, עולם מלשון העלם, שום דבר לא ברור פה. אומר לך, חפץ חיים, אתה יודע למה אתה דומה שאתה שואל שאלות? אחד הגיע לבית כנסת, אורח פורח. שבת אחת הגיע לקריית שמונה, איפה הוא גר? פה במרכז. נכנס לבית הכנסת, רואה הגבאי הזה כאן, הולך לקצה של בית הכנסת, חבוד, תעלה שלישי. הולך לקצה השני, בחבוד, רביעי, הולך לשם, בחבוד. צרם לו כל כך, מה זה הגבאי האהבל הזה? בא אליו אחרי הספירה, אמרו, תגיד לי, אתה גבאי אתה? ככה עושים, מה זה, משם, מה זה? אין לך סדר נורמלי? לך לפי סדר. גבאי מסתכל, אמרו, תגיד לי, כמה פעמים היית מתכנסת פה? אמר לו, היום רק. אמר לו, תדע לך, אני פה כבר גבאי 50 שנה. אתה ביום אחד רוצה להבין את כל הבית הכנסת? אתה חושב שאני חושב כמוך? מה, אני לוקח אנשים לפי סדר הישיבה? אני מבחר אותם, יש לי סדר שמחור אותם לפי האותיות של א' ב'. א', אברהם, אחרי זה אני יודע מה, הוא קוראים לו, אני יודע מה אליהו, אני עובר אליו, ככה אני עובר לפי אותיות. אז זה לא קשור לסדר הישיבה. אומר אותו דבר, אדם בא לעולם הזה, רואה כל מיני מאורעות. תגיד לי, אתה היית, איך אומר הקדוש ברוך הוא ליוב, הטרם אדם תולד, מה, אתה נולדת לפני אדם הראשון שראית את כל הדורות, שאתה רוצה להבין את כל הגלגולים, את כל המאורעות ואת כל, מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך? באמת, רבנו הארי מסביר, לא רבנו הארי, זה רבי יעקב ברב. רבי יעקב ברב זה רבו של מרן הבית יוסף, היה מקובל עצום. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא כעס על החברים של איוב. איוב עבר ייסורים קשים מאוד. בר מינן, מה שהוא עבר זה לא נתפס. ביום אחד כל הצאן והילדים שלו מתו. בר מינן, והוא נהיה חולה ועם צורע. והמלאך המוות פילח לו את הכליות ופילח לו את הכבד. הגמרא אומרת שבדרך טבע הוא לא יכול לחיות, רק החזיק לו את כביכול, כמו הגמרא אומרת, הניסיון של השטן היה יותר קשה מניסיון של איוב. שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תעשה לו כל מה שאתה רוצה, רק את נפשו שמור. כי זהו, כאילו אומרים לאדם, שבור את החבית, אל תיתן ליין לצאת. עד כדי כך. אפשר? אי אפשר. כאילו, אתה הורג את הבן אדם ואתה צריך לשמור על הנשמה שלא תצא. עד כדי כך. אז איוב עבר יסורים נוראים. אז שהחברים שלו באו לבקר אותו, צופר הנעמתי ואליהו, כל אלה שהגיעו אצלו. אז שמעו אותו מדבר. התחיל לדבר כלפי מעלה, למה ככה ולמה ככה. אז הם אמרו לו, זכור נא מי הוא נקי עבד. מה אתם אומרים לו? זאת אומרת, במילים אחרות, אם אתה יש לך צרות, אין ביטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון. מה אתה רוצה? יש לך עבירות. ויחרף השם בחברי איוב. כשהוא כעס עליהם. אמר להם, לא דיברתם נכונה בעבדי איוב, כי אין כמוהו בכל הארץ. מה? אז מה, הוא לא חטא? אז למה יש לו איסורים? מסביר רבי יעקב ברב רבו של מרן, תקשיבו טוב, אומר איוב, היה גלגול של תרח, אבא של אברהם אבינו. ותרח שחזר בתשובה, אמנם כתוב שתרח חזר בתשובה. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, כאן בישרו הקדוש ברוך הוא לאברהם. תבוא אל אבותיך בשלום, שתרח עשה תשובה. נו, אז אם תרח עשה תשובה, מה הבעיה? למה צריך לחזור בגלגול של איוב? תקשיבו טוב.
אומר רבי יעקב ברב רבו של מרן זכותו יגן על כל ישראל דע לך יוב תרח אמנם חזר בתשובה אבל מה עם כל האנשים שהכשיל אותם בעבודה זרה שמחר להם את זה לא תיקן חזר בגלגול של יוב לכפר על כל אלה לכן אומר להם הקדוש ברוך הוא אתם לא דיברתם נכונה כעבדי כי יוב באמת הוא לא חטא הוא צדיק זה גלגול שעבר זה לא עכשיו אז מה אדם רואה בעיניים אתה מבין מה אתה רואה אתה רואה תמונה ואתה לא מבין אותה איך אומרים לחצור חמור אל תראה חצי תמונה מה זה חמור? חומר, אנחנו רק חומר. הקטע הרוחני, אם היה לנו עיניים גדולות לראות, יש לנו עיניים. הנשמה רואה, אבל כיוון שהגוף שלנו האחור, לא זיגחנו אותו מספיק, אנחנו לא רואים. שמואל הנביא, בנביא קראו לו הרואה, איכן הרואה? הנביא היה נקרא רואה, הוא היה רואה הכל. הוא יודע. מי שצדיק, החומר לא מפריע לו לראות. הנשמה הרי רואה מסוף העולם ועד סופו, אז למה אדם לא רואה? כי הוא בתוך הגוף. והגוף מפריע לראות. אז ממילא צריכים לדעת. היו צדיקים רבנו הארי, רואים מסוף העולם ועד סופו. אנשים מפחדים לעבור ברחוב לידו. מסתכל עליו, אומר לו את כל העוונות שלו. אומר לו איזה גלגול הוא. וכל התלמידים שלו אמר, מי היה בגלגול שעבר, מה היה, מה בנתקין, הכל. אין דבר נעלם ממנו. היה עובר ליד בית, מסתכל על הנר, אומר להם, אתם רואים את הבית הזה, אתם רואים את הנר הזה דולק, הוא מהבהב, היום עוד חצי שעה הבן שלו מת. ככה, אחרי חצי שעה הבן שלו מת. דברים מבהילים, אין דברים כאלה. הולך בדרך, באים דחברים, עומדים לידו מצפצפים, הוא מדבר איתם. אמר התלמיד, מה זה? לך מפה רשע! אמר, מה זה הרב? אמר, זה היה, זה עכבר, בא בקש ממני תיקון. הוא אמר, נו, ומה? לא רציתי לתת לו תיקון. אמר, למה? הוא אמר, הוא היה מוכס רשע, לוקח מרחס, והיה מתעלל ביהודי. היא לא רוצה שיקבל עוד את העונש שלו, עוד לא סבל מספיק. פעם יום אחד היה מתלמידים שלו בשדה, שני עורבים על העץ. אמר, לכו מפה רשעי, לא אתן לכם תיקון. אמרו לו, הרב, מי זה? אמר, זה בלק ובלעם, שתיהם באו לבקש ממני תיקון. לכו לעזאזל, אמר להם. אתם מבינים? רבנו הארי זה פחד אימים. אי אפשר לתאר בשכל, אי אפשר לתאר בשכל. מה זה היה הדבר הזה? מי שיקרא מה שקורה, כותב רבי חיים ויטל בהקדמה שלו. בהקדמה שלו לעץ חיים, התעלף. התעלף. הוא אומר, אם העיניים שלו לא היו רואות, לא הייתי מאמין שבימות התנאים היה דברים כאלה. אי אפשר לתאר, זה לא בן אדם. אין משהו שנעלם מעיניו. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. בכלל, במוח שלנו אי אפשר לתאר. וזה רבנו הארי, אתה רואה? הבן אדם זיקח את עצמו זיכוך אחרי זיכוך. תראה מה היה, רואה מסוף העולם ועד סופו. אבל אנחנו לא רואים, אבל גם שאתה לא רואה, אתה צריך להאמין. ולדעת... שאל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. וכשאתה מתפלל, תדע לך, אתה ממתק מעליך כל דין. אין להבין, רבותיי, תפילה, מה זה תפילה? מלשון פלילות. מלמד שעשה, ויבמד בלחס ויפלל, מלמד שעשה פלילות עם קונו. מה זה פלילות? פלילים. מה זה פלילים? דין. התפילה כביכול היא כאילו עשתה איזה מהלך בשמיים של דין, שממתיקים מעליך את הדין ומשחררים לך את הדברים הללו. יש חסימות, יש כל מיני קטרוגים. תפילה? מתחת לשולחן. לכן אדם צריך לדעת, כל הזמן אתה תתפלל. לא משנה על מה ולא משנה על מי. כל דבר שאתה הולך לעשות, לפני צאתך לדרך. לא משנה, אתה הולך לקופת חולים להתפלל. קודם כל שתגיע לשם בשלום, תחזור בשלום. דבר שני, שישלחו לך רופא טוב. דבר שלישי, שלא יביאו לך כדורים בטעות. שאחד היה לו לחץ דם גבוה, היו לו כדורים לחץ דם נמוך. אתם לא מבינים, זה נורא ואיום, שאנשים מתים מרשלנות רפואית, אתם לא מבינים, נורא ואיום. תפילה אחת, תפילה אחת, יכולה להציל אותך. דיבור אחד עם הבעל הבית. אנחנו לפעמים קמצנים בלדבר, קמצנים להתפלל. אבל מה זה הולך הכסף? אבל זה קרום זולות, וזולזל. ואפילו לא חושבים, חושבים אפילו לא לפעמים להתפלל. כאילו מה, אנחנו נוהגים כדרך הארץ, מה זאת אומרת? צריך לעשות השתדלות, נכון צריך לעשות השתדלות, אבל לפני ההשתדלות צריך לעשות תפילה, כדי שההשתדלות תועיל בכלל. יש לי אחד מהתלמידים, היה בבית חולים. אז כן, פתאום היה קשה לו לנשום, לא היה לו קורונה, עשו לו בדיקה, לא היה לו קורונה. קשה לו לנשום, פפח, זה... עשו לו בדיקות, בסוף מה גילו, היה לו סוכות, רכב עלה לו על הרכב, על הרגל וברח, נהיה לו שם פצע, והוא לא התייחס לפצע, ועשה פצע, זה עשה לו זיהום, והיה לו דלקת מאוד מאוד, מדדי דלקת מאוד גבוהים, קיצור זה חרבש לו את כל הגוף, נהיה בלגן שלם. טוב?
לא יכל לנשום, אמבולנס, בית חולים, שפיזו אותו, נתנו לו אינפוזיה, נתנו לו חמצן, התחילו לתת לו אנטיביוטיקה דרך הברית. אנטיביוטיקה דרך הברית זה עובד מאוד מהר, זה לא כמו אנטיביוטיקה בשתייה, זה צ'יק צ'ק. הבן אדם יום בבית חולים, יומיים, שלוש, נשאר שם שבת, ארבע, חמש, שש, שש. אומרים לו, תשמע, המוגלובין שלך יורד, לא יודעים מה יהיה, אולי אתה תמות. בחור בן 32. מה תמות? פתאום הוא שומע את הרופאה מדברת, הוא שומע אותה אומרת, אתם יודעים שנתתם לו בטעות אנטיביוטיקה שאסור לו לקבל. אתם מבינים? קיבול אנטיביוטיקה שאסור לו לקבל, וזה הוריד לו את המוגלובין. אתם מבינים מה זה? אמר לה, הרופאה, זה נכון מה שאת שמעתי? אמרת לו, כן. אמר לה, יפה מאוד. מה עכשיו? התחילו לתת לו דם, התחילו לתת לו, להוסיף לו, לתת לו דם, מנות דם, פה שם. בקיצור, ברוך השם, ההוגלומים קצת התחילו לטפס, ההוא קם מהמיטה, אמר להם, חבר'ה, אני הולך הביתה. אמרו לה, אתה לא הולך הביתה, אמר להם, אני הולך הביתה, אני בוא נשאר פה עוד דקה. פה זה רוצחים, אני הולך. תקשיבו טוב רבותיי, הרופא מתקשר אליו הביתה, יש לו את השיחה מוקלטת. אומר לו, תחזור מהר לבית חולים, תדע לך, אתה... ראית את הבר מצווה של הבן שלך הקודם, תראו איזה חוצפן. את הבר מצווה של הבן הבא אתה לא תראה, אתה תמות. אמר לו, יש לך יומיים לחיות. המוגלובין שלך מתחת לשש. הוא הולך לרופא, יש לרופא בקופת חולים את התוצאות. הוא מסתכל, את אומרת לו, מי המחשב? יש לך שמונה ו... בקיצור רבותיי, מה אני אומר לכם? לא חלילה שאני אומר שכל הרופאים ככה. יש כאלה, אבל ירחם השם ליפול בידיים שלהם, אדם צריך להתפלל כל הזמן, ריבונו של עולם, אל תפיל אותי בידיים שלהם. שלא ניפול בידיים שלהם. שאדם יתפלל לשם, רפאנו השם ונרפא. למה כופלים את זה בתפילה? מה זה רפאנו השם ונרפא? רפאנו השם. מה זה ונרפא? האמת שזה פסוק. רפאני השם ונרפא, או שיעני ויבשע. בתפילה אנחנו אומרים את זה בלשון רבים, כי הגמרא אומרת שתמיד בתפילה הכל בלשון רבים, כי כשאדם מתפלל בלשון רבים, זה יותר סגולה שהתפילה שלו תתקבל. אתה מתפלל רק על עצמך, על כולם. אז זה עוד פעם, כמו בגדר המתפלל חברו נענה תחילה. לעולם ישתף אדם צערו עם הציבור. זה כלל בגמרא. ככה עושים. אז מה זה רפאני השם ונרפא? מה זה רפאנו השם ונרפא? מה זה? אומרים חז"ל, תקשיבו טוב. אדם שהיה חולה והלך לרופא, והתרפא על ידי רופא, החולי הזה יכול לחזור אליו. כשאדם יפנל בתפילה לשם וריפא אותו, החולי הזה לא יחזור אליו לעולם. ובשביל זה אומרים, רפאנו השם ונרפא, גמרנו. חולי של רופא שריפא, ירחם השם. זה לא בדוק שזה ימשיך. זה יכול להיות זמני. אדם צריך להתפלל. וכשאתה מתפלל, אפילו את התפילה שלך האישית, או אפילו בתוך תפילת 18, שזה משהו שהוא משהו קבוע, שים לב למילים. אתה חונן לאדם דעת. כמה אנחנו צריכים דעת בחיים שלנו? תגידו לי אתם. כמה דעת אנחנו צריכים לא לעשות טעויות, לא במסחר, ולא בטירוף, ברפואה, ולא... כמה דעת, כמה דעת צריך? ובלימוד התורה בעיקר, איך אפשר ללמוד תורה בלי דעת? איך? סברה שלך לא סברה, הזיכרון שלך לא זיכרון, ההבנה שלך לא הבנה, הכל... פלל! פלל! זה רבותיי דברים, אחר כך בתפילה אתה מתפלל על גאולה, אומר לגאולנו גאולה שנאמר למען שמך. אתה מתפלל, סלח לנו אבינו כי חטאנו, כמה אנחנו רוצים, השיבנו אבינו לתורתך, כמה רוצים לחזור בתשובה. על פרנסה, ברך עלינו את השנה הזאת. על קיבוץ גלויות, תקע בשופר גדול, מקבץ את עמו ישראל. כמה אנחנו רוצים את קיבוץ הגלויות כבר, די. כמה אנחנו סובלים בגלות. שיבה שופטנו כבראשונה. תראה את הבגץ הזה. אתה לא רוצה שישיב שופטנו כבראשונה? זה שופטים, ירחם השם, שמור ויציל. פחד אימים מה שנעשה. עבדים מה שלובנו פורקן מידם. מקום המשפט שם הרשע. אתה מסתכל, אתה משתגע, איך זה יכול להיות? ערבים בונים איפה שהם רוצים, אף אחד לא עושה להם כלום. יהודים, תנסה לשים עוד אבן, תראה, תוך שנייה מגיעים אליך. ערבים עושים מה שהם רוצים היום בארץ, תדעו לכם, בדואים הולכים ועושים מה שהם רוצים בנגב, שודדים, חומסים, אין פה צפה ואין מצפצף, תנסה לעשות מה שהם עושים לראות. הכל הפוך. הכל הפוך, מקום המשפט שם הרשע, אין צדק, אף אחד גם לא מחפש את הצדק. זה לא מעניין אף אחד צדק.
הם החליטו על קו מסוים, זה הקו שלהם, לא מעניין מצדק, זה עכשיו, זה האידיאל, קדימה, אנחנו נוסעים עם זה. לפגוע בשכבות החלשות, נפגע בהם, מי צריך שכבות חלשות? פה אנחנו מדינה של אנשים עמידים, מי שלא מתאים שיעוף מפה. זה לא רב היום. מעלים עכשיו את המחירים של השמן, מעלים את המחירים של השתייה בשוקה, מעלים את המחירים של הזה, של החד פעמי, בכלל אף אחד כמעט לא יכול לקנות. מעלים ומעלים ומעלים. אבל זה לא הם מעלים, זה הקדוש ברוך הוא. כדי לא יגיד פרוטה, כדי חזן אומרים, לא, דוד בן שתכלה פרוטה מן הכיס. אפילו פרוטה לא תהיה בכיס. אתה רואה את זה, היוקר יהיה אמיר, אתה רואה את זה. הגפן תיתן פירייה והיין ביוקר. הנה בבקשה, תסתכלו, רוצים להעלות את כל המחיר של היינות. למה? כי דתיים עושים קידוש, אז יוצאים עליהם. יאללה, מי שותה מיץ ענבים? יאללה, קדימה. כל דבר שנוגע לתורה, שיבתם וקימתם מביט העני מנגינתם. מה צריכים לעשות? כמו שאמרנו כל הזמן, השם רוצה שאתה ויזעקו אל השם. תרים עיניים למעלה. לא ימח שמו זה ועזוב. זה שליחים של הקדוש ברוך הוא, הם אומרים, ימח שמו המן, זה לא היה עוזר. מתי הקדוש ברוך הוא עזר להם? כשעם ישראל, רבותיי, אמרה לו, לכו צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, וגם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדד, וכאשר עבדתי, עבדתי. ושם התקבלה התפילה. כשכל כלל ישראל התקבצו והבינו, הלו, יש יד, אתם יודעים, חז"ל אומרים, שבזמן המשיח פני הדור כפני הכלב. מה זה בני הדור כפני הכלב? טוב, יש כאלה באמת דומים לקווים שלהם. יש כאלה תחרות פעם, האדם שהכי דומה לכלב שלו. היו עושים ככה, אנשים היו באים לתחרות הזאת. הוא אומר, אני דומה הכי לכלב שלי. היו עושים פארק לאומי כל שבת, תחרות מי שדומה יותר לכלב שלו. אתם לא מאמינים, דברים פרסו בן אדם, ככה, כזה עם קרחת, ככה, יש לו כלב רוטוויילר, אותו פרצוף, אתם לא מאמינים, זה לא להאמין, והוא מבסוט, אני דומה לו, אני דומה למוקי, זה מהבול, הוא דומה למוקי המדרום הזה. רק ישימו לו קולר ויקחו אותו, בסדר? זה מטורף. אז מה זה פני הדור כפני הכלב? מה, יהיו פרצוף של כלבי? אלא מהי? אחד הסברים אומר, פני הדור כפני הכלב, כלב הזה מישהו שלוקח מקל ומרביץ לו, מה הוא עושה? הוא נושך את המקל. מה אתה נושך את המקל? מה, מקל יכול להרביץ? תקפוץ על זה שמרביץ לך עם המקל. אומר, זה פני הדור כפני הכלב. הפני הדור הגיע למצב שכמו כלב, שהמקל מרביץ להם, הם רצים אחרי המקל. הלו, יש מישהו שמחזיק יד במקל, מי מכה אותך? הקדוש ברוך הוא. מה אתה מסתכל על המקל? זה ליברמן, זה לפיד. לא, יש מישהו שמחזיק את המקל הזה. אשור שבט אפי, אומר הקדוש ברוך הוא, אשור, אלה הרשעים האלה שבאים להציק לכם, זה המקל שלי, שבט אפי, שאני כועס אני מרביץ לכם איתה. זוהר הקדוש אומר, למה נבראו גויים בעולם? של מה? מי צריך אותם? אומר הזוהר הקדוש, למשל למה הדבר דומה? היה מלך אחד, הייתה לו בת יחידה שנולדה לו אחרי שנים רבות. ילדה טובה וחכמה, אבל מה? המלך, כשמאז שהיא הייתה קטנה, חיכה לרגע שהיא מה אבא הוא חכה? שהילד שלו, אבא שלו, הילד שלו, ידע להגיד, אבא, הוא מסתכל לילד, בא לך לבלוע, אדוני, אבא, גבר, חייל. אתה אומר לאשתך, אמא הוא לא רוצה. הוא רוצה אבא, זה טעות. כי אמא זה שני עברות. היא, מה? יותר קשה לו להגיד. אבא זה אחד, אבא זה אותו אחד. אז את תתלהב, את בבלת המוח. הוא רוצה גם את אמא, הכל בסדר. אז כשאני אומר, אמא, זה ייקח לו זמן, שתי עברות יותר קשה. היא, מה? זה הרבה יותר קשה. לכן הוא ייקח לו יותר זמן. אז אבא מחכה לזה כבר, שיגיד, אבא! הילדה הזאת גדלה, שומעת את כולם אומרים, אדוני המלך, אדוני המלך, גם היא, אדוני המלך, אדוני המלך. אמרתי, תגידי, אדוני המלך, תגידי, אבא! אדוני המלך, אדוני המלך. אמרתי, לא שומעת, הילדה הזאת, מה אני אעשה לה? מה נעשה לאחותינו במה שדובר בה? מה נעשה? שתה למטה המלך בגינה, שושנים, ורדים. ציפור גן עדן, ציפור גנה, מה תשאל? איזה גינה פילה פלאות. קשר למטה ארבע ערות ויילרים, שמונה אמסטפים. מגרגרים. שם להם שרשרת, שלא יגיעו ממש עד לאזור של השושנים. אתם יודעים, הם רצים, ואז הם נתקעים בשרשרת. נתקע להם, חרחרים. זה טוב. אמר לבת שלו, תרדי למטה. כן, אדוני המלך! עוד פעם אדוני המלך נעל אבוק, תראי למטה, תביא לאבא שתי שושנים. עכשיו היא לא יודעת שיש שם רוטוויילרים, היא יורדת למטה, בא לכתוב שושנים, פתאום רוטוויילרים. אבא, אבא! ואנחנו אומרים, עוד פעם, אבא, אבא!
בואי, בואי לאבא, בואי, כפר עלייך. או, עכשיו אמרת אבא. אומר הזוהר, זה אותו דבר, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. עם ישראל לא משל... אני. איפה אני? אני לא פה. אמן! שיבו! אלוקים, השם! אני שומע קול מוכר, גדיים מותיישים. מי זה שמה? כי קולך ערב, עכשיו אני שומע. אמן! ארצה עם מה שמך! תלו אותו על העץ ליבוש עם מה שמו, מציג לבת שלי. הכל בסדר. זה צריכים לדעת, רבותה, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילה, אז למה אני צריך לחכות לחבל זפתה כדי שאני צריך לשם? לא צריך. אדם צריך להתפלל, עם שפחו לפניו לבבכם בכל עת. מה אומר הפסוק? עם! הלו! שפחו לפניו לבבכם בכל עת. כל הזמן דבר! ולוואי והתפלל אדם, אמר רבי יוחנן, כל היום כולו. מה? תפלל. אין כמו תפילה. עדיין ידעו לכם, תפילה זה מתנה שאין דוגמתה בעולם. הנוסע ברכב, שירי למערות, עשה עין האלה הערים. אנשים חושבים שצריך לנסוע לקבר של הצדיק, ולנסוע לכותל המערבי. אתה צודק, בסדר. אז מה? בלי זה אפשר לדבר עם השם? מה, אנחנו מצמצמים את הקדוש ברוך הוא רק לכותל ולקבר של רבי שמעון ורבי מאיר? מה הקשקוש הזה? מלוך כל הארץ כבודו. הוא נמצא בכל מקום, הוא מחכה שתדבר איתו בכל פינה. השוכן איתם בתוך תומותם אפילו, שם מדבר איתו. הוא בתוך הדיסקוטק, רוקד עם ההיא. אבא שמך לעד. אבא חייסבק, מה אתה עושה? אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא לא שמח בו? שמח בו. תראה גם שם הוא זוכר אותי. אתם לא מבינים על מה אני מדבר, זה מטורף. הוא נמצא בתוך סרט הכי מזוויע בעולם. אבא שמך לעד, למדתי תורה, הייתי בישיבות, למדתי גמרא, אמר אביי. תראה איפה אני נמצא. תעזור לי. אתם לא מבינים איזה תפילה הזאת. אין לכם מושג כמה הקדוש ברוך הוא שמח ברחוק הזה. אין לנו מושג. אנחנו הכל חושבים כמו... כן, כתוכו לחכה, מחפש צדיקים, מחפש את כולם. כל יהודי זה, זה, זה עבר מעברי השכינה. זה עבר מעברי השכינה. אז מה אדם יכול לזלזל בעצמו? אתה חלק מכלל ישראל. כל אחד מאיתנו צריך להבין, אחים יקרים, לדעת, הקדוש ברוך הוא, כל איש וכל אישה. מה זה דמעות של אישה? מה זה כוח של תפילה של אישה בהדלקת נרות שבת, בתהילים שהיא קוראת? חזוני שעליו השלום, היה לו ספר תהילים, ספר תהילים ישן, ענתיקה, כזה עובי. אמרו לו, למה זה כזה עווה? אמר להם, זה ספר לא נותן דולה אף אחד. אמרו לו, מה יש בו? אמר, אתם רואים? סתכלו, כל הדפים נפוחים. כל הדפים האלה הם דמעות. אמר, זה ספר שאמא שלי התפללה עליי, תראה, כולו רטוב מהדמעות שלה. שמעתם? אמר, מזה יצאתי חזוניש, מהתפילה של אמא. תשמע אנשים, אנחנו צריכים להתפלל. אישה צריכה להתפלל, בעל צריך להתפלל. ילדים צריכים להתפלל על ההורים, ההורים על הילדים. כל העולם קבלין דל מן דל, אתה עליו והוא עליך. הכהנים מתפעלים על אנשי מעמד, אנשי מעמד על הכהנים. זה כל הזמן ככה, תראו גם במלחמה. אלף למטה, אלה יוצאים במלחמה, ואלה כנגדם אלף יושבים לומדים תורה. אלה מגינים על אלה ואלה מגינים על אלה. תמיד זה קטע של... זה כוח חוזר. רבותיי, כולם צריכים את כולם, וכולם צריכים לו. כולנו נתפלל. נלרגיל את הלשון שלנו, רבותיי, בכל... בואו נתרגל בדבר הזה. נתחיל להכניס לעצמנו את זה למה שנקרא צורת חיים כזאת, כן? לחיות ככה. על כל פעולה שאני עושה, אני הולך לפני זה. אפילו תפילה של ארבע מילים. אין לך מושג מה זה יעשה לך. קודם כל זה ינסוך בך כוח. ודבר שני, יהיה לך סייעתא דשמיא לא נתפסת. לא נתפסת. ואתה אחר כך גם כן מודה ומשבח לקדוש ברוך הוא. ואחרי שהצלחת, אל תשכח להגיד תודה. מזמור לתודה, ריונש, תודה רבה לך, ריבונו של עולם. הנה התפללתי ונושעתי. תודה רבה לך, ריבונו של עולם. לא להישאר חייב. כל זה, רבותיי, יכול להוביל אותנו לחיים, חיי נצח בעולם הזה ובעולם הבא. שלמות, שלווה. שום דבר לא לראות אותו כמובן מאליו. יש חתונה, תפלל שהחתונה תעבור טוב, שלא יהיה מריבות. שלא יהיה פתחים, שלא יהיה מחלוקות בתוך המשפחות. צערנו כמה דברים אתה שומע. מה עשה ככה? למה לא נתן לי ככה? ככה? כזה כאב ראש, איזה צער, איזה תוגה, איזה שברון לב. עד שבנינו בחתונה, זה פתאום שטות אחת מעורסת את הכל וחוצה בין משפחות. למה? תפילה. לד לך תוקטובה דלת בתיגרה, אומרים חז"ל.
אין כתובה שאין בתגרה, אין בריב. תמיד, בחתונה צריך להיות איזה משהו. היו כאלה חכמים, היו מחכים. היו מהגדולים של הנורים, היו מחכים. למה אתה לא צריך אופה? מה חכה? מה למה? בינתיים עוד לא היה פה איזה משהו. התחילו, לא התחילו להתקוטט. פתאום הוא שומע את אבא של הקלם, אתה אופה! מה להם עכשיו עכשיו? התחילו להריב עכשיו בסדר. עכשיו נתנו את החלק שלו לסדרה אחר. ולכן צריך לדעת, באמת, זה דברים שצריכים להתפלל עליהם, על כל דבר. ברית מילה יש לך, תפלל על זה שיהיה בהצלחה. הכל, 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 הכל. אשתך עומדת ללדת, תתפלל. כן. הרב, אשתי עוד שבועיים צריכה ללדת. יפה, אנשים היום, הרופאים אומרים להם, אתה יתלד, תאריך משוער, תגיד לי, אתה משוגע? מי זה הרופא שיגיד מתי יצא? זה כמו שהרופא יגיד תאריך משוער, אתה מת עוד 8 שנים. מה, עסמק, אולי תמות פניי, מה, אתה טמבל? מי יכול להגיד? בסדר, תאריך משוער זה בסדר, אבל לא לחיות לפי זה. האם מתכוננת, הרופא אמר יום שני. מה, את נורמלית? באמת, מה אתה? הקדוש ברוך הוא החליט שזה יום שישי, החליט שזה שבת. מה אתה? כתוב בהלכה, אדם צריך להתפלל שאשתו לא תלד בשבת, כדי שלא יצטרכו לחללה השבת. גם זה צריך להתפלל. אין דבר שלא מתפללים עליו. כל דבר צריך להתפלל, רבותיי. כל דבר, כל דבר. אין משהו, תגיד לי משהו אחד שלא צריך להתפלל עליו. על כל דבר. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה באמת להתחזק במעלת התפילה, בעמוד הגדול הזה שהעולם עומד עליו, על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. מי זה העבודה? העבודה זה הקורבנות, וכנגד הקורבנות הנשמה פרים שפתנו, זה עבודת התפילה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שיקבל תפילותינו ברצון, וזכה אותנו להתפלל עליו בכל עת, בלב שלם ובנפש חפצה, ויתקבלו תפילותינו ותפילות עמו ישראל לרצון.